הוא גם אמר לי לשמור על שיינדי. שמרי על אחותך, הוא אמר. היא הייתה בת 13, אני כבר בת 16. אז הוא רצה שאני אשמור עליה. אלה היו המילים האחרונות שאבא אמר לי. מבחינתי, זו הייתה כמו הצוואה שלו אליי. שמרי על אחותך. אחר כך הדלתות נפתחו, אנחנו סונברנו מהפרוז'קטורים שהיו בחוץ, עמדו שם הגרמנים עם השוט ביד והכלבים שלא הפסיקו לנבוח. על הקרון עלו אסירים, חליפות פסים, ראש מגולח, רזים. מהם מיד למדנו, הגענו למחנה מוות שפה שורפים את הזקנים ורק לצעירים יש איזה סיכוי לחיות. הורידו אותנו מהקרון, מהר, מהר, אסרו עלינו לקחת את החבילות שלנו. גם לא יכולתי להיפרד מההורים. אם הייתי יודעת שזה הפעם האחרונה שאני אראה אותם, הייתי בכל זאת מתעכבת להיפרד כמו שצריך, אבל זרזו אותנו מהר, מהר, ולא יכולתי. העמידו אותנו בטורים, ופתאום שיינדי רצה לטור של אמא, ואמא כעסה עליה, תחזרי להילדה. אמא הצילה את שיינדי מהמשרפות. התחלנו לצעוד, וזהו. יותר לא ראינו את ההורים. המשכנו לצעוד והגענו לאיש אס גבוה שככה מסמן עם האצבע, ימינה שמאלה, מלחיים מלמוות. אחר כך הבנתי שזה דוקטור מנגלה כמובן. המשכנו לצעוד עד שהגענו למחנה, מגדלי שמירה, גדרות תיל, הושיבו אותנו להמתין בין הצריפים, שעות חיכינו שם, בלי אוכל, בלי מים כמובן. פתאום מגיעה לעברנו קבוצה מוזרה של נשים. הן היו לבושות בסמלות אפורות דקות, ראש מגולח לגמרי, והם נעלו נעלי עץ הולנדיות כאלה, כפכפים הולנדים, אתם בטח מכירים. הם התקרבו אלינו ומסתבר שהן מטרנספורט קודם, הוותיקות. הם רצו לשמוע מאיתנו חדשות על העולם בחוץ, ואנחנו רצינו לשמוע מהם מה קורה במחנה. והם סיפרו על הקרמטוריום, המשרפות. זה הסביר את הריח שעמד באוויר, לא האמנתי למשמע אוזניי.